גיב שלכם. ספייק דאון, מיד. הייתי עסוק בלהתרכז ברק שאתה הייתי שלך. אמר זה לא הסתובב. אמרת לא הסתובב. אמרי שמעתי הסייג' בא אבל בצורה של העכביש. אה הגח, לא הבנתי מה היום איזה מספין דבלי. נורי. אה, כבר שאתה לא צחיק? בסוף... סבירת כל השם. זה היה לך וואנה. זה היה לך רצות.